אני שמנה. השומן בידיים שלי מתפרץ מהגופייה. יש לי רגליים של כדורגלן. הירכיים שלי מתחככות אחת בשנייה כשאני לובשת שמלה. יש לי שפשפות. אני צריכה ללבוש טייץ או למרוח שמן, ויש שממליצות על דאודורנט בין הירכיים כדי שהן לא ישרפו. הנה עוד משהו לקחת בחשבון כשאלך לים עם בקיני, וטיבו לי בבטן ובתחת ובצלולית, ותחשבו לעצמכם איזו מסכנה, או איזו אמיצה. אני לא מסכנה, אני לא אמיצה. אני שמנה. אני יודעת מה אני בשבילכם, הגברים. אני השמנה הזאת שמתאמנים עליה. השמנה שאתם לא מוציאים מגבולות המיטה. השמנה שלא תביאו לאימא, בטח שלא לחברים. השמנה שאתם קוראים לה סטייה או פטיש. כאילו אני קטגוריה בפורנו. בשבילך אני השמנה שתלטף לה את הבטן ותמלמל. אלוהים, איך אני חולה על זה. אבל שלא תרצה שהילד שלך יגדל בבטן הזו. השמנה שבחדרי חדרים תגיד לה שככה נראית אישה אמיתית, עסיסית, סקסית, שופעת. השמנה שתנסה לנחם אותה כשתאמר לה שהרבה יותר כיף ונעים להיות איתה מאשר עם בחור הרזה. כי יש מה לתפוס. זה בטח יגרום לה להרגיש טוב. אני השמנה שאתה חושב שצריכה לפצות אותך בגלל שהיא שמנה. איך לפצות? אתה יודע בדיוק איך. כי מה יש לי לתת לך חוץ מזה? בשבילך אני לא יותר מגוף. רק שמנה. ומה שיותר פוגע, שגם אתן לא רואות ביותר מזה. אני השמנה שתעשי לה לייק בפייסבוק שהיא תצטלם בבקיני, אבל תפחדי להיות היא. שתכתבי לה איזה מהממת, אבל תחשבי איך היא יוצאת ככה מהבית. השמנה שתפרגני לה על החבר החתיך, אבל תהי בטוחה שהוא איתה כי אף אחת לא רצתה אותו. השמנה שתגידי לה כל הכבוד שאת מדברת על זה, שלא אכפת לך מה חושבים. אבל תחשבי שאין לה מודעות עצמית. ואם מישהו יחשוב בטעות שאת שמנה, את תעלבי ותיפגעי ותרגישי נורא. אין דבר יותר מעליב מזה. אף אחת לא רוצה להיות שמנה. אף אחת לא רוצה להוכיח כל הזמן שהיא יותר מעשרות קילוגרמים עודפים. אף אחת לא רוצה להיות אישה סוג ב'. זאת שהולכת מאחור. זאת שמסתכלים לה בצלחת. זו שמותר להעיר לה על המראה. זו שחייבים לעזור לה כי היא בסכנת חיים. זו שאיבדה שליטה. אתם חושבים שזה עובר לידי? שזה לא פוגע? שזה קל לצאת כל יום ולזקוף את הגב כשאני נתונה לביקורת בלתי פוסקת מכל מי שסביבי? להאמין שאני יכולה באמת לעשות כל מה שאני רוצה כשאתם מזכירים לי יום יום שהגוף שלי לא טוב מספיק? שאני פגומה? זה לא עובר לידי. זה פוגע. וכל בוקר כשאני מסתכלת במראה, אני מזכירה לעצמי שזה רק שומן. שכרגע יש לי קצת יותר ממנו. ושזה לא הדבר היחיד שמגדיר אותי. כן, אני שמנה, אבל אני לומדת לקבל את זה. עכשיו, תקבלו את זה גם אתם.